יופי, אז בוקר טוב לכולם וכולן. אנחנו ממשיכות את ההדרכה שלנו בנושא הגיל השלישי. יש לי שתי חובות להשלים, אחד זה אלצהיימר ודימנציה, ושתיים זה הנושא של מגנזיום, שאני ככה רוצה קצת לחדד את הדברים, ומשם אנחנו נעבור בעצם לדבר על שלושת הבעיות העיקריות, שזה לחץ דם גבוה, סכרת וכולסטרול, וננסה קצת לשבור את הקונספציה סביב הבעיות האלה. אז בואו נתחיל עם אלצהיימר, ונתחיל בנאמר שלמרות שהמחלה הזאת באמת פוגעת ביותר ויותר נשים, בעיקר בגילאים יותר ויותר צעירים, זאת אומרת אני לאחרונה נתקלת יותר ויותר בנשים בנות 65-70, שבעבר אני כבר 40 שנה נטורופתית, אז יש לי כבר איזשהו טווח של זמן שבו אני יכולה לבדוק את הדברים, ואין ספק שיותר צעירים סובלים מבעיות קרדיווסקולריות, ואין ספק שיותר נשים צעירות פוגשות את הדימנציה והאלצהיימר, וזו מחלה מחרידה ונוראית. ורב הנסתר על הגלוי, כי האבחון המוחלט של אלצהיימר יכול להיעשות רק בניתוח אחרי המוות. מה שרואים כרגע במוח של אנשים חולים, רואים רבדים לבנים. את זה הצליחו לראות בבדיקות הדמיה. ו-20 שנה חוקרים בכל העולם בהשקעה של מיליארדים, הסיקו שהרבדים הלבנים האלה, שהם בעצם סוג של חלבון, גורמים להפרעה הזו, ואמרו בואו ננטרל אותם, אפילו בהתערבות כירורגית, בעזרת תרופות, ננסה לפנות את הרבדים הלבנים האלה, וזה לא עזר. זאת אומרת, גם כשהצליחו לעצור את ההתפתחות של הרבדים הלבנים, או להאט אותה, או לפנות אותם, לא היה שיפור כהוא זה במצב של החולים, וכמה חוקרת ישראלית, פרופסור, במכון ויצמן, והפכה את הקערה על פיה, היא זכתה בשני פרסים מאוד מאוד גדולים לאחרונה, למרות שהיא לא הצליחה להביא את הידע שלה למשהו שפותר או מקדם את המצב של החולים, אבל היא טוענת, והיא גם הצליחה להוכיח, שהבעיה היא בעצם בעיה חיסונית, שמערכת החיסון בעזרת המחסום דם מוח, שאמורה להגן באופן מוחלט על חדירה של חומרים לא רצויים לתאי המוח, וזה אחד המחסומים היותר קשוחים וסלקטיביים בגוף שלנו, לא רק שהיא מאפשרת את חדירה של אלמנטים פוגעניים, אלא שהיא פותחת את הדלת. זאת אומרת, היא הופכת להיות גייס חמישי, היא מאפשרת חדירה למוח, ופתאום מתחיל בעצם תהליך ההאצה של האלצהיימר והדימנציה. כל בן אדם עובר את זה בקצב אחר ומשתנה, לדעתי זה גם מאוד מאוד תלוי בסביבה, עד כמה היא תומכת, ולפעמים זה מאבד שליטה לחלוטין. תראו, זו מחלה מאוד מאוד עצובה, מאוד מאוד עצובה. אני חיה עם אימא במצב הזה, אז יש לי לצערי הרב היכרות אישית, ופשוט מאבדים צלם אנוש בשלב מסוים. אז כשזה קורה לאישה בת 90 זה פחות נורא, כשזה קורה לנשים בנות 60 ו-70 זו טרגדיה מאוד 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 גדולה. מה שיודעים היום להגיד, ועוד פעם, זה פיסות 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 של מחקרים לצערי חוקרים, בגלל הכסף הגדול והמימדים של ה... מה יקרה כשמישהו ימצא תרופה, אין כל כך שיתוף, אז יש מחקר אחד פה ומחקר אחד שם, אבל אין בעצם שום דבר שמוביל לפתרון. מי שיודע, היה לפני כמה שנים שיצאה איזושהי תרופה, היא ניתנת
רק אם היא ניתנת בשלבים המאוד ראשונים של המחלה, היא אולי עשויה להאט. אני לא ראיתי תוצאות עם התרופה הזאת, ונשאלת השאלה מה אנחנו כנטורופטים יכולים לעשות. דבר נוסף שיודעים לומר היום בוודאות, זה במוח של חולה על אלצהיימר, יש מתכות רעילות. זה גם משהו שיודעים להגיד בוודאות. זאת אומרת, אנשים שעבדו לאורך החיים שלהם, ודרך אגב הנפגעים העיקריים, גם לפרקינסון וגם לאלצהיימר ודימנציה, הם רופאי שיניים, בגלל החשיפה המאוד מאוד רצופה שלהם למתכות ולחומרים רעילים. אז אנחנו נראה באוכלוסייה הזו שלהם, של הרתכים, עובדי דפוס בעבר, היום זה כבר יותר כמובן דיגיטלי, חשמלי רכב, נהגי מסעיות, כל מי שחשוף בעבודה שלו באופן יומיומי, לאורך שעות, הרבה פעמים במקומות סגורים. תחשבו על רתכים של ספינות, על רתכים של מטוסים, הם עובדים בתוך תאים סגורים הרבה פעמים, ואנחנו באמת, בהחלט בהחלט נראה אצלהם הרבה תוצרי לוואי של חשיפה למתכות, שפרקינסון, דיכאון, הפרעות נוירולוגיות והפרעות חיסוניות, הן תוצר ישיר של הבעיה הזו. אז קודם כל, אם מגיע אלינו חולה בתחילת דרכו, בסוף הדרך אנחנו כבר לא יכולים לעשות שום דבר, אבל תחילת הדרך יש לה ביטויים מאוד מאוד ספציפיים, כמו למשל שגיאות כתיב שמתחילות להופיע, הפרעות בזיכרון הקצר, שכחה, הפרעות נוירולוגיות. אם זה מגיע בתחילת הדרך, אנחנו עושות קודם כל תשאול מאוד ארוך ומאוד מעמיק לגבי, כמו שאמרתי, העבודה, סטרס. מסתבר שגם קנדידה וגם קלמידיה בשלבים האלה מצליחות לעבור את מחסום המוח, ומחקרים רבים מצביעים על מעורבות של קלמידיה. קלמידיה זו מחלת מין. זה מזהם שאמור להיווצע אך ורק בעברי המין, והוא מוצא את דרכו למוח, הוא קשה מאוד. אני רואה מעורבות שלו מאוד מאוד רציפה בסרטן צוואר הרחם אצל נשים. מה שעוד מצאו וראו זה שבעצם טיפול באנטיביוטיקה במצבים, בשלבים הראשונים, הצליח להאט את התפתחות המחלה. זה לא שאני ממליצה על אנטיביוטיקה, אבל אני אומרת, שימו לב מאוד מאוד לקנדידה וקלמידיה אצל אנשים מבוגרים, ההרס איפה הטלפון? כן, אני מחווה. זהו, עשיתי מיוט. בשלבים האלה, הקנדידה, קלמידיה, אליקובקטר, בגילאים צעירים, הגוף מוצא את הכוחות להתגבר עליהם. בגיל מאוחר, היכולת שלהם לעבור את מחסום המוח עולה, ואם אתם רואים, פטרת ציפורניים מאוד מאוד קשה לצורך העניין. אצל מטופל שמגיע בגלל הפרעות נוירולוגיות, אתם לא יכולות להתעלם מפטרת הציפורניים ומהפרעות העיכול, ולתת ישר משהו למוח. א', כי זה לא יספק, כי קרירית מערכת העיכול מצופה בריר של הקנדידה או מה שזה לא יהיה. ולכן לא לדלג על שלבים, וקנדידה היא בסופו של דבר יכולה להיות אותו גורם שגם יהרוג את האיש המאוד מבוגר הזה. אז אם תסתכלו על אנשים קשישים, פשוט זה העבודה שלי, הפטרות ציפורניים שם הן מזעזעות. ורמת התוקפנות של הקנדידה על הפטריה, על הציפורן, היא בדיוק רמת התוקפנות של הפטריה כלפי האיברים הפנימיים. אז כמו שאמרתי קודם, בהחלט בהחלט מצאו אצל חולי אלצהיימר שני אלמנטים שאני לא יודעת להגיד אם הם גורמים למחלה,
אבל הם ללא ספק מייצים אותה. אחד זה מזהמים כמו קלמידיה, קלמידיה נחקרה, קנדידה פחות, ומתכות רעילות, שעל זה יש המון המון עבודות. אז אם אנחנו יודעים שהמטופל שיושב מולנו עבד באיזשהו תחום שקשור לחשיפה למתכות, כמו שפירטתי קודם, אנחנו מתחילים פעולה שנקראת פעולת קילציה. פעולת קילציה זה פעולה שבה אנחנו קודם כל מסייעים לגוף לפנות את המתכות הרעילות. מה שחשוב לדעת לגבי מתכות רעילות, שמערכת העצבים היא איבר מטרה מאוד מאוד נוח לפגיעה מבחינתן, ושתיים, שהבעיה הגדולה היא שהן תופסות מקום של מתכות אחרות, כמו אבץ, כמו מגנזיום, הן פשוט רבות על שטחי שליטה מחוץ לתא ובתוך התא, ובעצם תופסות מקום. היום כבר יש יותר מודעות לנושא של מתכות רעילות, גם בסתימות שיניים, גם בבישול וגם בשימוש בכלי אלומיניום חד פעמיים, בסירי אלומיניום, אבל בעבר, כמו שאנחנו יודעים, זה היה פחות. וגם אנחנו צריכים לשים לב לזה בעבודה היומיומית שלנו, במטבח, בעיקר, וכמובן שתלי שיניים. שתלי שיניים שהפכו להיות משהו מאוד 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 נפוץ, מאוד קל לביצוע היום. זו מתכת. זו מתכת שחודרת לתוך החניכיים, כאשר החניכיים זה איבר עמוס, אחד העמוסים בגוף בכלי דם. ואני עוד, דרך אגב, אני לא מעיזה לעשות את זה על עצמי, ואני מאוד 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 מסויגת לגבי הנושא הזה. נכון שהמתכת שמשתילים היא מתכת אצילה שלא אמורה להתפרט, אבל אני בהחלט בהחלט רואה את זה מטופלות שלי, מיגרנות שמתחילות אחרי חולשה חיסונית שמתחילה אחרי, ובהחלט זה משהו שכדאי שאנחנו נכניס לתוך התשאול שלנו, ובהחלט נחפש ונראה האם תופעות שהתחילו אצל המטופל או המטופלת כרונולוגית קשורים לנושא הזה של השתלות שיניים. אז כמו שאנחנו רואות, יש המון המון דרכים להחדיר מתכות לגוף שלנו, ומאוד מאוד מאוד קשה לפנות אותן החוצה, וזו הפרוצדורה. זאת אומרת, אני נותנת לכם כרגע איזשהו פרוטוקול טיפול לפינוי מתכות רעילות. קחו בחשבון שמדובר בתהליך ניקוי מאוד מאוד עמוק, והוא עלול לגרור והוא גורר תמיד ריאקציות, לא להיבהל מזה, הכל בסדר. אז עם מה אנחנו עובדים? אנחנו עובדים קודם כל עם ההפ 194, אנחנו מגנות על הכבד. כמובן הוא יהיה איבר המטרה הנוח ביותר לתקיפה של המתכות. הפורמולה הזו היא פורמולה עדינה מאוד, והיא מגנה, פשוט מגנה על הכבד מפני חומרים רעילים בכל מיני תהליכי שינוי שאנחנו מעבירים מטופל שלנו, כמו שינוי תזונתי, כמו הפסקת עישון. תראו, כל תהליך, גם אם הוא מאוד מאוד חיובי, אפילו נשים שמחליטות להפסיק לצרוך גלוטן, כל השינוי הזה יוצר תהליך ריאקציה מאוד מאוד דרמטי בגוף, בתאים, בעברי הניקוז, ולכן מאוד מאוד חשוב בכל תהליך כזה, שגם אם השינוי הוא מאוד מאוד חיובי, להגן על הכבד. לכן אני משתמשת במוצר הזה גם בתהליך טיפול בקנדידה. יחד איתו אנחנו נשלב מוצר שקוראים לו מגנזיום, אבל הוא בעצם לא מגנזיום. הוא נקרא מגנזיום אסקורבט. זה בעצם ויטמין C שעבר סתירה buffered של המגנזיום, של הויטמין C בעזרת מגנזיום, לא קלציום כמו שעושים בשאר החברות. ומה שיש לכם כאן זה בעצם ויטמין C, לא חומצי, משובח במיוחד עם מגנזיום,
שכאשר אנחנו עושות פינוי מתכות רעילות, אנחנו צריכות לעבוד עם 4-5 גרם ויטמין C כדי לשמר תהליך דטוקסיפיקציה מאוד מאוד אינטנסיבי. איך אנחנו עובדות עם המוצר הזה? דרך אגב, בכל מצב שאתם רוצות להשתמש בויטמין C במינון גבוה, כמו במצב של וירוס, כמו במצב של אתם רוצות לעשות בוסט למערכת החיסונית, זה המוצר. יש בפנים כפית קטנה בגודל ציפורן, היא מספקת גרם ויטמין C. אנחנו לוקחות 4 או 5 כפיות כאלה וממיסות אותן בבקבוק של מים מינרליים, בגודל הזה זה 750. והמטופל שותה את זה לאט לאט לאורך היום. אם הוא ישתה את זה בבת אחת, הוא ישלשל את נשמתו. לכן אנחנו עושים את זה בלגימות קטנות, וגם אז זה עלול לעצבן את הבטן. אתם עובדים, כמו שאמרתי, עם 4-5 גרם ויטמין C, פעמיים ביום עם ההפ 194, ושוב מוצר שאני פחות מדברת עליו, למרות שאני מאוד מאוד אוהבת אותו, וזה אבץ מתיונין. זה אבץ שקשור לחומצת אמינו מתיונין. חומצת אמינו מתיונין היא החומצת אמינו הכי יעילה בפעולה של קיליישן, של קשירה למתכות רעילות, ואז האבץ פשוט תופס את המקום של המתכות. זה מוצר שיודע לשמור גם על הכבד מאוד יפה, על העיניים, הוא נקרא אופטיזינג באנגלית. זה מוצר שעובד על הקשר בין הכבד לעיניים, מאוד מאוד חכם, מאוד מאוד יעיל ואפילו לא מאוד יקר. את התהליך הזה אנחנו עושות במשך חודש ימים, כמובן שאף פעם, אף פעם לא יזיק לתת את הביו-אצידופילוס, כמו בכל תהליך ניקוי. החיידקים הטובים מאוד מאוד יסייעו גם הם בפינוי של המתכות החוצה. דבר נוסף שחשוב לדעת זה שגם הקנדידה מאוד אוהבת לחיות על מתכות רעילות. זה לופ. המתכות הרעילות הן מצע מאוד כיפי לסגסוג של מזהמים בכלל וקנדידה בפרט. אז אנחנו יכולים לראות כמה קל אצל מישהו שחשוף למתכות רעילות לפתח ולגדל מזהמים בגוף שלו, גם כי הן מחלישות את המערכת החיסונית וגם כי הן מהוות מצע לתזונה. אז משני הכיוונים אנחנו בעצם המטופל שלנו נתקף. בתוך התהליך הזה יהיו ריאקציות, יהיו כאבי ראש, יהיה דכדוך, יכול להיות דכדוך, יכולה להיות עייפות קיצונית מאוד. אל תיבהלו מזה, תבקשו מהמטופל שלכם לרשום כל מה שעובר עליו. כמובן שאתם עושים שינוי תזונתי לתזונה מאוד מאוד בריאה, עתירה בירקות ירוקים, כתומים, אגוזים, קטניות, פחות מזונות מהחי. פחות. אני לא אוסרת לחלוטין, אבל בתוך כלל התפריט, הרבה הרבה יותר קטניות, ירקות, חינה ופחות מזונות מהחי. כמובן שגם אם מגיע אליכם חולה אלצהיימר בשלבים הראשונים, והוא מספר לכם שהוא היה רתח, ככה אתם מתחילות את הטיפול שלכם. או אם הוא סבל מבעיות עיכול וגזים ונפיחות ופטריות ופריחות על האור כל החיים שלו, אז אתם מתחילות את הטיפול בניקוי של הפטריה. בהחלט. אחרי שעשינו את העבודה של הניקוי, את העבודה של הפינוי, אז אנחנו בעצם עובדות עם חומרים שאנחנו מנסות להגיע למוח, וכמובן להאט את התהליך. המוצר הראשון והחשוב ביותר זה הפוספטידיל סרין. פוספטידיל סרין של ביוקר עובר קל מאוד את מחסום המוח. מי שניסה לעבוד איתו יכול לראות שהתגובה היא די מהירה יחסית למשהו שאמור לעבור את מחסום המוח. כדור אחד ליום אנחנו נותנים מהמוצר הזה.
הוא פועל על הנוירוטרנסמיטורים, על הזיכרון, והוא בעצם מפנה מה שלא צריך להיות במוח. יחד איתו אנחנו נותנים נוגד חמצון, כי יש מעורבות, כמו בכל מקום אחר, של רדיקלים חופשיים בהאצה של האלצהיימר. הנוטרי קומפלקס זה בעצם הרכב של נוטריאנטים שמבוסס על תפריט הים התיכון. תפריט הזה. כן, התפריט הים תיכוני נחשב היום לתפריט הבריא ביותר בעולם. לא צריך לרוץ ליפן, ולא צריך לרוץ להודו, ולא צריך לרוץ לסין. צריך להשתמש בחומרים שגדלים פה בארץ שלנו, שזה ענבים ויין ועגבניות, זה הליקופן, שמן זית, ובאמת הנוטרי קומפלקס מבוסס על אלמנטים כאלו. יש בו בערך 17 נוטריאנטים שונים, עם חומצה פוליפואית, בטא קרוטן, ליקופן, ויטמין C, הכל בפנים. אנחנו נותנים מהכדור הזה כדור פעמיים, כי זה האנטי אייג'ינג שלנו, זה בעצם המוצר שלנו למניעה והאטה של הליכי הזדקנות. B12 כמובן מאוד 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 חשוב, אנחנו צריכים, גם אם אנחנו בודקים בדיקת דם של המטופל, אנחנו צריכים לראות מעל 600 B12 בדם. אנשים, ככל שהם מתבגרים, אנחנו נרצה לראות יותר B12 אצלהם בדם. 400 זה המינימום, ואתם לא תראו. אתם תראו בין 100 ל-200, זה קטסטרופה. הרמות של ה-B12 אצל האוכלוסייה המבוגרת הן מאוד מאוד נמוכה, גם בגלל קשיי ספיגה, גם בגלל תזונה, והרבה מאוד בגלל שרובם נוטלים סותרי חומצה. סותרי חומצה מאוד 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 מפריעים לספיגה של B12. תראו איך עולם הרפואה מכבס רפואה אחת ויוצר 10 אחרות, והסותרי חומצה זה אחד מהדברים הנוראים ביותר, וכמעט אין קשיש שיגיע אליכם ללא סותר חומצה. אז כמו שלמדנו בהדרכה על מערכת העיכול, צריך לאט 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 להוריד את סותר החומצה עם טיפול מקביל, ותמיד לתת את ה-B12 בטיפות מתחת ללשון. אני רוצה רגע לדבר על B12, כי זה מאוד מאוד חשוב. כמות ה-B12 שבן אדם מסוגל לספוג ליום על פי גוגנהיים, גוגנהיים זה התנך של הרפואה, הוא 50 מיקרוגרם. הכמות שאתם נותנים למטופלים שלכם של B12 בסוכריה למציצה היא 1,000 מיקרוגרם. אתן נותנות 1,000 כדי שיספגו 50. זה מטורף. 950, הגוף צריך להסיע, לפנות דרך הדם, דרך הכליות, דרך הכבד. למה? גם ככה המטופלים שלנו עמוסים ברעלים עד כאן. למה להוסיף עומס נוסף על המערכת? כשאנחנו נותנות את ה-B12 של חברת ביוקר, אנחנו נותנות 5 טיפות פעמיים ביום. סך הכל 50 ליום, ואתם תראו שמבחינת התוצאות, אתן משיגות תוצאות לא פחות טובות. אז כמו שאמרתי, נוטרי קומפלקס, פוספטגליסרין, B12, גם מאבץ מתיונין אפשר להמשיך איתו, הוא מאוד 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 חשוב בתוך התהליך הזה, וקוינזין Q10 שדיברתי עליו בהדרכה הקודמת, יש לנו אותו היום בתרסיס, שלחתי לכם קישור לקבוצה. כאשר אנחנו מרססים את ה-Q10 על החניכיים, הספיגה היא מיידית בדם, זה מוצר מטורף. מעבר לזה שהוא גם מצוין לדלקות חניכיים, הספיגה שלו היא מאוד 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 מהירה.
אז זה לגבי אלצהיימר, אני חושבת שנתתי פה איזושהי סקירה שהיא מאוד מאוד מקיפה. אם יש שאלות זה הזמן, רק על אלצהיימר ודימנציה, ולא משהו אחר. אם לא, אנחנו נתקדם, נחדד את ההבדלים בין סוגי המגנזים השונים, וכמה שנספיק על לחץ דם וכדומה, אם לא אנחנו נעשה הדרכה נוספת בנושא הזה. אז יש לנו בביוקר 5-6 סוגי מגנזיום שונים. אני גם אשלח בקבוצה אחר כך שוב את הטבלה הכתובה, אבל אני רוצה לחדד את ההבדלים ביניהם. אנחנו נתחיל עם המגנזיום טהורט, כי המגנזיום טהורט הכי הכי מתקשר להדרכה שלנו היום בנושא זקנה, בנושא קרדיו וסקולר. ומגנזיום טהורט זה מוצר שמכיל מגנזיום, והנשא של המגנזיום הוא חומצת אמינו טהורין. חומצת אמינו טהורין יש לה שתי יתרונות מאוד גדולים. אחד, היא עוברת את מחסום המוח על כל מה שמשתמש בזה, וחומצת אמינו טהורין יודעת לפרק אבנים של כולסטרול. אז קודם כל, מגנזיום וכל מגנזיום באשר הוא, אנחנו באוכלוסייה בישראל ובעולם מצויים בחוסר. מצויים בחוסר בגלל מים, מצויים בחוסר בגלל סטרס קיצוני יומיומי, ומצויים בחוסר בגלל תזונה. המגנזיום הוא מינרל חיוני לבריאות של כלי הדם, יתר לחץ דם, הסתיידות עורקים, התכווצות של העורקים הכליליים שהיא מאוד מאוד נפוצה היום, פרפור חדרים, אינסולין רזיסטנט, אותה תסמונת שדיברתי עליה בהדרכה שלמה, עמידות לאינסולין שמובילה להשמנה, לשחלות פוליציסטיות, לסכרת, גם מאוד מאוד קשורה במחסור במגנזיום. המגנזיום מעורב בתהליכים אנזימטיים רבים, שזה בעצם החיים שלנו, הפעילות שמקיימת את החיים שלנו, פעילות אנזימטית. המגנזיום מונע את ההסתיידות של הסידן בכלי הדם, וגם מונע את הזרימה של הסידן לתוך התאים. זאת אומרת, המגנזיום הוא באמת המינרל, אני חושבת, החשוב ביותר, והחסר ביותר באוכלוסייה היום. לכן כמעט כל מטופל היום חשוב מאוד להתאסף אותו במגנזיום, וצריך לדעת איזה. אז המגנזיום טהורט הוא מגנזיום שאיבר המטרה שלו הוא לב וכלי דם. בגלל השילוב הזה של חומצת אמינו טהורין, הוא יודע להוריד לחץ דם כמו ששום מגנזיום לא יודע לעשות, הוא יודע להסדיר דופק לב, הוא יודע לטפל בעמידות לאינסולין ולייעל את האינסולין, לכן הוא טוב מאוד לסכרת, הוא בעצם טוב מאוד לכל התסמונת הזאת של לב וכלי דם. הוא בחשבון שהוא מאוד מוריד לחץ דם, לכן לא ניתן אותו למישהו ששרוי בדיכאון או בלחץ דם נמוך, יש בו משהו מאוד מאוד מרגיע, מאוד מאוד מרפא, מאוד מאוד, איך אני אגיד, אנשים שהם בחרדה ודופק לב מהיר ומיגרנות, הוא מאוד מאוד מתאים, כי הוא מרחיב לכלי דם, הוא מוריד דופק לב, הוא מוריד לחץ דם גבוה. תנסו לצייר את הטיפוס של המגנזיום טוב. זה לא האישה עם לחץ דם נמוך ועייפות וחושה ודיכאון. לא, אנחנו לא ניתן מגנזיום טהורה. וחשוב מאוד לדייק אותו. הוא טוב במצבים של יתר, יתר לחץ דם, יתר דופק לב, יתר חרדה. כשאתם רואים שהבן אדם שלכם מצוי באיזשהו מצב של עודף, הוא אדום והוא חם והוא כועס ודופק לו הלב, הוא לא ישן בלילה, בום, מגנזיום טהורט. ועל ידי תיסות של מגנזיום טהורט, אנחנו לגמרי יכולים למנוע את ההתקף לב או את האירוע המוחי של הבן אדם הזה מתוך ההתנהלות שלו, מתוך ההתנהלות הזו של הדופק, שבסופו של דבר תיקח איזשהו קריש ותסיע אותו. אז זה מגנזיום מאוד מאוד יעיל,
חשוב להתאים אותו נכון. מהצד השני של המגנזיום טהורט יש את המגנזיום מלט. המגנזיום מלט זה מגנזיום שמחובר לחומצה מלית. חומצה מלית זה חומר שמצוי בתפוחים. One apple a day takes the doctor away, זה חומצה שהיא חלק ממעגל קרפס, חלק ממעגל ייצור האנרגיה בגוף, וזה המגנזיום המרים לעייפות, לחולשה. אני עוד פעם חוזרת, אנשים אחרי וירוס, יש לנו גל וירוסים משוגע עכשיו שעובר על ישראל, קורונה או וירוס בטן שמופיע בצורה של בחילות ושלשולים, פשוט מגפה לכל דבר. לא צריך לחוץ להתחסן, הכל בסדר. לשמור על עצמכם פשוט, והמגנזיום מלט הוא המגנזיום שירים אותנו אחרי וירוס שגרם לנו לתשישות, לעייפות, מחלת הנשיקה, הפס, קורונה, שפעת קשה. אנשים שחוסנו לכל אחת מהבעיות האלה ולא מצליחים לצאת מזה ברמת האנרגיה והעייפות, המגנזיום מלט בדיוק שם, הוא יודע להיכנס לתא, הוא יודע לשפר את ייצור האנרגיה, ותעבדו איתו, אתם מאוד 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 תהנו לעבוד איתו. אני אקריא לכם את המוצרים על זה שתוכלו לראות אותם. המגנזיום. יופי. אז כאן אנחנו בעצם רואים את המגנזיום טהורט. כל המוצרים שלנו עברו לזכוכית, כמה מהדוגמאות פה לא רלוונטיות. זה המגנזיום מלט. המינון הוא תמיד פעמיים ביום, אחד בוקר ואחד ערב. את הטהורט אני נותנת אפילו לפני שינה. המוצר השלישי זה הציטרז. הציטרז זה בעצם קומפלקס של מינרלים עם הרבה מאוד מגנזיום שמיועד לטיפול באוסטאופרוזיס דווקא. הוא מכיל מגנזיום, הוא מכיל קלציום, הוא מכיל בורון, הוא מכיל ויטמין D, אנזימים וכל מה שצריך בעצם כדי לשמור על העצמות. שימו לב שלהבדיל מחברות אחרות שנותנות שניים קלציום על אחד מגנזיום, אנחנו תמיד מעדיפים לעבוד עם מגנזיום, והמוצר כאן מכיל שניים מגנזיום על אחד קלציום. הוא מאוד טוב להתכווצויות שרירים בלילה ולהשלמה של מגנזיום בסידן, כמו שאמרתי, לבריאות של השלד והעצמות. מוצר נוסף זה המגנזיום פוספוליפיד, שזה בכלל עולם אחר, זה מגנזיום שקשור לפוספטידילסרין, וזה מגנזיום שהולך באופן ישיר למערכת העצבים, הפרעות קשב, זיכרון בתחילת הדרך, פרדה, דיכאון. מוצר די חדש, אבל מאוד מאוד יעיל. המינון הוא בין פעמיים לשלוש פעמים ביום. כמו שאמרתי, אנחנו הולכות איתו למערכת העצבים, משתלב מאוד מאוד יפה עם טיפות ויטמין B וB6, וכל מי שיצא מאיזון במערכת העצבים, זה יכול לעשות עבודה ממש ממש יפה. יש את המגנזיום אסקורבט שדיברתי עליו הרגע, הוא לא מגנזיום, הוא בעצם מקור לויטמין C לא חומצי, ויש את האבקת מגנזיום, שזה בעצם שילוב של שני סוגי מגנזיום, מגנזיום מלט ומגנזיום ציטרט. האבקה הזו יוצרה עבור ספורטאים בעצימות גבוהה, שהמטרה שלה היא שמירה על השרירים. אנשים עם התכווצויות שרירים קשות, עם כאבי שרירים קשים,
זה המוצר. יש בפנים כפית מידה בגודל של ציפורן, אתם משחקות עם המינון, אפשר עד 5 כפיות ביום. המוצר מגנזיום הזה גם מאוד מאוד משפר יציאות, להבדיל מאחרים, שהכדורים לא משפיעים על יציאות, שני הסוגי המגנזיום, גם האבקת מגנזיום וגם המגנזיום הספורבט, מאוד מאוד מרווחים את היציאות, אז אני משתמשת הרבה פעמים באחד מהם בעצירות מאוד מאוד קשה. וכמו שאמרתי, אם אנחנו רוצים להשתמש במוצר הזה, במגנזיום הספורבט לעצירות, אנחנו ניקח כפית אחת בערב, כפית שלמה, טיספון, לא הכפית מידה שיש לנו כאן, ואז זה הופך להיות חומר משלשל לכל דבר. אז סקרנו את כל סוגי המגנזיום, אני מקווה שחידדתי את ההבדלים ביניהם, ואני אשלח לכם, כמו שאמרתי קודם, טבלה כתובה על זה בקבוצה. שאלות עד עכשיו? אוקיי, אז מה שאני רוצה לעשות כרגע... רגע, רגע, לא הספקתי. רגע. שלחתי לך בצ'אט. אין המל"ג מתאים גם לילדים בני 4 עם שפעות חוזרות ושלשולים, פחות, צריך לטפל להם קודם כל במערכת העיכול, דבר ראשון, ביו-אצידופילוס טוט, ביו-אצידופילוס טוט זה חיידקים שמיועדים לגיל הזה, לגיל 4, זה הפקה מאוד מאוד טעימה. הייתי מתחילה עם ה-ביו-אצידופילוס טוט, פרצידין וה-IMS ברי, שזה המוצר שלנו בעצם לטיפול בווירוסים, הוא כבר מכיל אבץ וויטמין C בפנים. זה מה שהייתי נותנת לילדים האלה לאורך חודש, חודש וחצי, זאת אומרת לעשות איזשהו בוסט למערכת החיסונית, ולדעתי אנחנו נצא מזה. ולהיזהר מאוד עם חיסונים עם הילדים האלה, פשוט לא, לא לחסן אותם בשום דבר. האם הפרוטוקול לאלצהיימר מתאים גם לדימנציה? כן, בהחלט, בהחלט כן, זה אותו פרוטוקול. המקור של הבעיה או היצירה של הבעיה יכולים בהחלט לנבוע מאותו סיפור. אם אין עוד שאלות, אני עוברת לנושא... רציתי שעוד פעם תגידי איזה מגנזיום לא גורם לשלשול. הכדורים, גם התאורט, גם המלט וגם הציטרט וגם הפוספוליפיד לא גורם לשלשולים. המגנזיום שמופיע באבקה, עוד פעם, אם את משחקת עם המינון, הוא לא יגרום לשלשולים, אבל אם את נותנת אותו, את כל המנה בבת אחת, הוא בהחלט בהחלט ירקח את הצואה ועלול לגרום לשלשולים. תודה. בואו נדבר על נושא נוסף שלא הספקנו לדבר עליו אצל אנשים בוגרים, וזה הנושא של העיניים. חלק מתהליך של ההזדקנות, כמובן, כמובן שאנחנו חווים גם אחרי גיל 50 בעיקר, ירידה מאוד מאוד דרמטית ביכולת הראייה, כי כמו שאמרתי לכם, באופן טבעי כנראה אנחנו אמורים לחיות עד גיל 40-50, וכל השאר זה בונוס, ובאמת צריך להגיד תודה על כל יום שהוא עם בריאות ויכולת עשייה. מי שעובד בקליניקה עם הרבה אנשים יודע להעריך את הבריאות ולא לקבל אותה כמובן מאליו, ממש ממש לא. אני רואה מקרים פשוט נוראים בקליניקה, וזה מטלטל בהחלט. אני רק שבוע שעבר עשיתי שיחת זום עם אישה בת 55, תקשיבו, זה סיפור שפשוט לא עוזב אותי. היה לה סרטן הרחם, הוציאו לה אישה בריאה מהמגזר הערבי, באמת הוציאו לה את הרחם, הכל היה בסדר, היא יצאה מהבית חולים בריאה לחלוטין, עומדת על הרגליים ומתפקדת. ואז התקשר אליה הרופא ואמר לה, את יודעת מה, אני רוצה ליתר ביטחון להתחיל למניעת טיפול כימותרפיה. אחרי 3 טיפולים הבחורה, האישה, מלאה גידולים בבטן, בכבד, בכליות, הם לא היו קודם, כי עשו לה פט-סיטי אחרי הסייר, וזהו, שלחו אותה הביתה למות תוך שבועיים, אישה בת 55, וזה מזעזע מבחינתי.
אז זה הסיפור. עיניים. העיניים שלנו, יש שלוש בעיות אופייניות לגיל המבוגר בעיניים. אחד זה ירידה בראייה. גם הירידה בראייה, אפשר להאט אותה. היא כמובן, כמובן, אנחנו לא נחזור לראות כמו בגיל 20, אבל הרבה מאוד מהבעיות בעיניים, שזה הקטרקט, הגלאוקומה והירידה בראייה, נובעות מתקיפה של רדיקלים חופשיים, את הקרום של העין, את האיברים של העין, ולכן ככל שנהיה פחות בסטרס, נשגיח על עצמנו מבחינת התזונה וניטול את הנוטרי קומפלקס, כן עובד חמצון, אנחנו יכולות להאט את תהליך הירידה בעיניים, ואני בהחלט חוויתי את זה אצל מטופלים. שתי מחלות נוספות, אחת זו הקטרקט. הקטרקט זה איזשהו קור שמתחיל לכסות את הזגוגית, כמובן גורם להפרעה מאוד קשה בשדה הראייה. לפעמים זה מתחיל בעין אחת, לפעמים בשתי העיניים. הפרוצדורה היום היא שהולכים לרופא, הוא אומר שנחכה שזה יגדל מספיק, ואז נתערב בטכנולוגיית לייזר. אנחנו כן יכולים, אצל מעשנים למשל זה מאוד מאוד נפוץ, שוב בהקשר של רדיקלים חופשיים, אצל מעשנים אנחנו נראה את זה גם בגילאים יותר צעירים. אם אנחנו רוצות להאט את הקטרקט, יש לנו מוצר ספציפי, הוא מוצר מאוד מאוד אינטליגנטי לדעתי, והוא נקרא איי קומפלקס. איי קומפלקס זה בעצם קומפלקס של נוטריאנטים, שהתפקיד שלהם זה להגן על העיניים. עכשיו שימו לב, הוא מכיל צמחים כמו ג'ינקו וויטמין E שמגבירים את זרימת הדם לעין. הוא מכיל פירות יער כמובן כנוגדי חמצון. פוטסיום כדי לאזן את הג'ינקו תמיד מבחינת לחץ הדם. ביטת לבן שזה בעצם בטה ליקופן מאוד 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 יעיל. הוא מכיל כרום כדי לאזן את רמות הסוכר. יש קשר בין הסוכר לעיניים. זאת אומרת הוא מכסה כמעט את כל הגורמים שיכולים לגרום לקטרקט או לירידה בראייה. הוא גם מאוד מאוד מתאים לאנשים שעובדים שעות מול מחשב. ויש להם עיניים אדומות ועייפות וצורפות מעייפות. עוד פעם, לא מדלקת זיהומית שזה סיפור אחר לגמרי, אלא רק מתהליך חשיפה למחשב שמגביר מאוד את הרדיקלים החופשיים. הוא בעצם נוגד חמצון מאוד מאוד פעיל, וחשוב שנכיר ונדע אותו. הסיפור האחר שלנו זה הגלוקומה, וזה כבר סיפור הרבה יותר מורכב. גלוקומה זה לחץ תוך עיני, מאוד מאוד נפוץ אצל אנשים מבוגרים, לדעתי גם קשור למתכות רעילות, אתם תמצאו את זה הרבה אצל עובדים שעובדים בחניוני רכב, או עובדים במרטפים מתחת לאדמה. הטיפול הוא, המקובל הוא טיפול של סטרואידים, זה לא כל כך מעט את הבעיה. ממה שאני ראיתי וקראתי על גלאוקומה, העבודה ברוב העולם נעשית עם מינונים מאוד גבוהים של ויטמין C, ואז שוב אני עובדת עם המגנזיום אסקורבט שראיתי לכם קודם, שזה בעצם ויטמין C, לא פנצי. אתם יכולות לעבוד כאן שוב עם, עם עוד פעם משם. אתם יכולות לעבוד שם עם מינון של 4-5 גרם ביום. דרך אגב, העבודות בעולם מדברים על 10 ו-12 גרם ביום. אני לא מעזה להגיע למינונים האלה, אבל אני בהחלט יכולה להגיע ל-5-6 גרם. כמו שאמרתי קודם, זה הכפית הקטנה שיש בפנים, להמיס את זה בבקבוק מים ולשתות לאט לאט במהלך היום. אני לא נותנת את האי קומפלקס בגלאוקומה בגלל שהג'ינקו, ואני לא רוצה להגביר כמובן את הלחץ. אתם כן עובדות עם המגנזיום טאורט?
שוב, להוריד, תמיד כשאתם עולה לכם בראש המילה להוריד, אתם אוטומטית הולכות למגנזיום טהורט. זה יהיה לכם מאוד מאוד קל בסופו של דבר להבין את זה. כדור פעמיים ביום, והנוטרי קומפלקס כנוגד חמצון. הטיפול הזה משתלב ביחד עם הטיפול הרפואי המקובל. זאת אומרת, זה לא במקום. אוקיי, אז... אתי, שנייה, אפשר שאלה? בטח. אני זוכרת של האי רגע, אני קומפלקס. אסיים את ההקלטה השנייה אחת שלי.